טוב, אורי גור הוא מנהל ההדרכה, מנהל המוצר של מאיר. יש כאלה שקוראים לו הדוקטור, תכף תבינו למה. אורי, בוא ספר לנו שנייה על הלינקן קו 02 החדש, שהושק ממש היום בישראל. מאז ומתמיד אנחנו הצלחנו להציע איזשהו שילוב שלא ניתן למצוא כמותו בין איכות פרימיום למחיר של מוצרי מסה, והמכונית הזו לוקחת את הגישה הזאת עוד כמה צעדים קדימה. הדבר בא לידי ביטוי באיך שהיא נראית, באיך שהיא מתנהגת, באיך שהיא שומרת עליך, באבזור שלה, ברמת הנוחות שהיא מציעה, ובחוויית הנהיגה שפשוט לא ניתן למצוא כמותה במכוניות בגזרת המחיר הזו ובייעוד הזה. אז בואו ניתן מספרים. בואו נתחיל באחד מנתוני המפתח שלא מדברים עליו מספיק, אבל הוא סופר קריטי למכונית חשמלית, וזה מקדם הגרר הסנסציוני שלה. 0.259, מקדם גרר נמוך במיוחד, שמאפשר למכונית הזאת להשקיע פחות מאמץ במהירויות גבוהות ולהשתמש בפחות אנרגיה כדי לנוע במהירות גבוהה. והדבר בא לידי ביטוי כמובן בהערכת הטווח. אתה צריך לעצור פחות כדי לטעון אותה. הנתון השני שמחובר עדיין לטעינה, זו טעינה מהירה מאוד, 150 קילוואט. המכונית הזאת יודעת לקבל ב-DC, בעמדת טעינה מהירה, בבית יודעת לקבל 11 קילוואט, וזה אומר שאתה, גם באותן פעמים שתצטרך לטעון אותה, אתה תישאר שם פחות זמן, כי ההספק הוא גבוה. אתה מסוגל בפחות מ-30 דקות להגיע מ-10% עד 80% בלי שום בעיה. כמה זמן הוא מתאים? זה מאוד מאוד תלוי. מאוד תלוי בצריכת החשמל שלך, ומאוד תלוי במאפיינים של המטען, אבל ב10 דקות אתה יכול לקבל טווח נסיעה משמעותי מאוד, ברוב המקרים. בואו נדבר על העיצוב, או בכלל על המבנה שלה, זה מעין קרוס אובר קופה. אז נתחיל דווקא מהפוזיציה הזאת, בפרופיל, כי אני חושב שכאן ניתן להדגים את ההישג העיצובי וההנדסי המשמעותיים מכל. דיברנו על מקדם הגרר ואפשר להתרשם ממנו, אבל גם אם נתייחס לכל מיני אספקטים עיצוביים, אז ניתן לראות עד כמה המכונית הזאת שאבה השראה מעיצובים סקנדינביים. תראה, אין כמעט קו אחד, המשטח הוא חלק לחלוטין, וזה תורם לא רק לאווירודינמיקה, זה גם עניין אסתטי. המכונית הזו פותחה באמצעות 500 מבחנים שונים שנעשו במנהרות רוח ובאדמיות, ואחת התוצאות המרשימות ביותר זה האזור הזה, הגרינהאוס. תסתכל כמה שהמשטח כאן הוא חלק לחלוטין, בשונה ממכוניות רגילות, שבהם אנחנו רואים שיש פער בגובה בין החלון לבין המסגרת. הזרימה של האוויר כאן היא אופטימלית, דבר שמשפר מאוד את הטווח ואת איכות הנסיעה, כי אין רעשי רוח מיותרים. אם אנחנו כבר באזור הזה, עוד לפני שאתה מתפתה ללכת אל הספוילר המצודד שלנו, הספוילר היקר בהיסטוריה, לא? הספוילר היקר בהיסטוריה, $10 מיליון עלה לפתח אותו, עם תאורה צפה ייחודית בשלושה דפוסי פעולה שונים, נראית... כן. תאורה של הלב. כן. כי זה עניין עיצובי, יש פה אמירה מאוד מאוד חזקה. פעם אחת להביא את כל הנואו, הניסיון מההנדסה ומהעיצוב השוודי, צורה מונחת תפקוד, משטחים מאוד מאוד נקיים וחלקים, אבל לעשות גם הרבה מאוד כבוד לתרבות הסינית. מה שמאפיין את התרבות הסינית זה ירידה לפרטים. אז אמרנו, סתכל על פיגר סיני, גם אם הוא בגובה של 2 סנטימטר, יש לו הבעת פנים ספציפית, אתה ממש יכול לראות את זה. אז אם אתה ממש, כמו שעשית מקודם, יורד לפרטים, מסתכל פנימה, רואה את הכיתובים האלה, כי עיצוב מוצלח זה עיצוב שמספר סיפור. והסיפור כאן זו איזו מזיגה, יחידה מסוגה בין היכולות של המזרח ליכולות של המערב, וזה לחלוטין בא לידי ביטוי בתכנון ובביצוע. יחידות התאורה הנפלאות האלה שהוצבו בהשראת האופן שבו קרני השמש עושות את דרכן מבעד לעננים ביום סגרירי, בהשראת מכונית התצוגה The Next Day. הדוקטור המשורר. מאוד. ותסתכל יוסי אפילו על הסמל. דיברנו על מזיגה בין מזרח לבין מערב, כמה הוא ברור. השילוב הזה, החיבוק הזה, הלינקן קויות הזו, כמה היא באה לידי ביטוי כאן. זה לידי הרלים, זה תאורת היום, ופה למטה יש לנו את התאורה הראשית, למרחק של 245 מטר יודעת לתת לומנס. זה טווח הערה יוצא מן הכלל ושטח כיסוי אדיר.
נקודה סופר חשובה, מאוד מאוד משמעותית מבחינה בטיחותית. אז נכנסים לתא הנוסעים, וקודם כל אנחנו מרגישים כמה מקום יש פה. אז זה גם עניין עיצובי, שוב פעם, תולדה של תפיסת עיצוב סקנדינבית. אז זה קודם כל מה אנחנו מרגישים בתא הנוסעים. מסתכל על החומרים הנהדרים האלה, יוסי. תראה איך כל מקום שהאצבע נחה עליו הוא רך, הוא נעים, הוא מזמין למגע. תסתכל על חבילת התאורה המגניבה שיש לנו כאן, השיניים האלה, חרוזי התאורה, 256 צבעים, יכולה לפעול ב-18 דפוסים שונים. זה פשוט מוסיף כל כך הרבה לחוויית הנסיעה בלילה, מסתנכרן עם מערכות הרכב השונות, ומכונית היא גם מקלט, היא אמורה להגן עליך, והיא גם מפלט. היא עוזרת לך להגיע למחוזות אחרים. וחבילת התאורה הזו מאוד תומכת בגישה הזו, והיא לגמרי מתכתבת עם החוויה החושית הכוללת שתא הנוסעים מספק, למשל ממערכת השמע. ארמן קרדון, 1600 וואט, 14 רמקולים, אבל זה... הכל 14 רמקולים? 14 רמקולים, 1600 וואט, מבית ארמן קרדון, אבל האוטו הזה מתמקד לא רק במה שאתה שומע, אלא גם, ואולי בעיקר, מה אתה לא שומע. אתה לא שומע מה שאתה לא צריך לשמוע. את רעשי הרקע, את הרעשים המכניים, את רעשי הכביש, כולם סוננו בצורה נפלאה. יש לנו מדד מעניין שמתייחס לאחוז המלל שיכול לעבור מהנהג לנוסע. אני מדבר עכשיו, נותן לך טקסט. אנחנו נוסעים 120 קמ"ש. נוסעים 120 קמ"ש, אני מדבר כמה מכל המלל שלי אתה קולט. אז יש לנו את הציון הכי טוב בקטגוריה. וזה יופי של מדד, כי זה מה שמעניין בסוף, נכון? אתה לא רוצה להרים את הכל, אתה לא רוצה פתאום להתחיל להפחית מהירות כדי לנהל שיחה כמו שצריך. זו האיכות שאנחנו שואפים להשיג. שמע, אני יכול להגיד לך ברמה האישית, שנגיד, אם אני נוסע ברכב שיש לו מערכת של ארמן קרדון, והיו לי רכבים שהיו להם מערכת של ארמן קרדון ובנגל אוליפסן, הדבר האחרון שאני רוצה זה לדבר עם מישהו. תן לי את הפלייליסט שלי בספוטיפיי, תכלס. have a nice day. כן, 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 אין ספק. אז רגע, מה עוד יש לנו כאן? אמרנו, רגע, יש לנו צג מולטימדיה, תן עליו מילה. צג שמפקד עליו סנאפדרגון, דור שלישי, 8155, מערכת הפעלה סופר מהירה, אינטואיטיבית, קלה, בהירה, מסך 2.5K. זה בערך 1K יותר גבוה מטלפון טוב. אז התגובתיות פה יוצאת מן הכלל, התפריטים מסודרים בצורה מאוד מאוד נהירה וברורה, ואני בקלות יכול לתפעל את מערכות הרכב השונות, אבל מכיוון שלינקן קו זו חברה שמאוד קשובה לצרכים של הלקוחות שלה, היא לא מנסה לחנך אף אחד או לסגל תפיסות חדשות ושונות רק כי בא לה, אז היא הבינה שצריך לוח מכוונים וצריך פקדים למראות, פקדים פיזיים. למראות שאגב, הם מראות ללא מסגרת. מראות ללא מסגרת, דבר שמשפר בלמעלה מ-20% את ההתנגדות האווירודינמית שלה, וזה פרט אחד שמצטרף לעוד פרטים נוספים רבים, שכל אחד מהם תרם ליעילות האווירודינמית הזו, כי זה חשוב, במכונית חשמלית במיוחד. האופן שבו המכונית מפלחת את האוויר, כמות האנרגיה שאתה צריך להשקיע כדי לזוז מהר, זה קריטי. הדבר הכי טוב לאוטו חשמלי, אתה יודע מה זה? מה? לנסוע מאחורי משאית. נכון, נכון. זה שווה לך כמה קילומטרים. נכון. אז אמרנו, יש כאן, אנחנו אגב ברמת הגימור הבחירה, הילו, לא אמרנו? נכון, אבל... יש לנו כאן צמד מחזיקי כוסות מתקפל. נכון, שני מתנים. צמד משטחי טעינה אלחוטיים. משטחי טעינה אלחוטיים. ויש פה את זה, אני לא יודע אם רואים את זה, הנה עכשיו, אורי, יש לנו כאן שקע טייפ C, 60 וואט. 60 וואט. זה המון. זה המון. זה טעינה מהירה במיוחד. ואתה יודע מה עוד יש כאן? שהוא נשמע כאילו פרט, אין מה לדבר עליו. אוויר בצמיגים. אוויר בצמיגים ותא כפפות. זה כבר לא מופיע בכל מכונית, זה כבר לא טריוויאלי, בדיוק. כן, כן. זה אחד הדברים שאני הכי אוהב בלינקן קו 02. השילוב הזה בין הדברים שאהבנו פעם לבין הדברים שאנחנו חושקים בהם במכונית הבאה שלנו. והיא גם מרגישה ככה מאחורי הגה, שמתחילים לנוע. אין איזו תחושת ניתוק, אין איזו סינתטיות שמאוד מאוד מאפיינת מכוניות חשמליות רבות. יש תחושה טבעית, נעימה, נוחה, מלוטשת, וזה בזכות
הפרטנרים שלנו מסיין רייסינג. צריך לזכור שלינקן קו לקחה מ-2019 7 תארים שונים באליפות העולם במכוניות סלון. אגב, למי שלא מכיר, זה חטיבת המרוצים. נכון מאוד. כמו פולסטאר ווולבו של פעם. בדיוק, השם הקודם שלה היה פולסטאר, זה מדויק ממש. יפה, אז סיין זה חטיבת המרוצים של לינקן קו. של לינקן קו, נכון מאוד. הרי לנו, הראת את זה במפתח גם. כן, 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 כי זו בעצם תזכורת שטד ביורק, הומאז' שטד ביורק, הנהג המוביל של לינקן קו מ-2018, בחר להכניס לשלט המעוצב שלנו בהשראת הרצועה שבאמצעותה סוגרים את הדלת של מכונית המרוץ. כי מכונית מרוץ אתה רוצה לחסוך משקל, אז אין לך מה לשים ידית כזו בולקית. אתה רוצה פשוט שיהיה משהו, רצועה, לתפוס אותה ולסגור. אגב, רואים את זה היום גם בדגמי קצה של פורש למשל. נכון, הרסים, נכון, בדיוק. אז משם זה בא, ממש למביני עניין, שידעו למה דווקא כך זה מעוצב. טוב, נסכם, מחירים של הלינקן קו. 169,900 לגרסת הפרו המאובזרת. כן. אז קצת מתחנו את המושג גרסת כניסה. גרסת הפרו שלנו היא מאובזרת למשעי, חישוקי 19 אינץ', גג פנורמי, 272 כוחות סוס, הנעה אחורית, מערכות בטיחות מגוונות. מה ההבדל בין שתי רמות הגימור, אמרנו זה צוות משטחי טעינה אלחוטיים, מערכת שמש של ארמן קרדון. נכון, חבילת תאורה פנימית. יש לנו עוד הבדל באינברטר. בקדימה, בחזית. וחוץ מזה הן זהות לחלוטין. טוב, אז לינקן קו 02 החדש, ברוכה הבאה לישראל. בואו לנהוג. החל מהיום באולם התצוגה בתל אביב. זהו, שיהיה בהצלחה. הלוואי. תודה רבה יוסי.